קושיה ידוע, למה ניסיון העקידה מיוחס לאברהם אבינו ולא גם ליצחק אבינו, כמו שכתוב, ואלוהים ניסה את אברהם, ולא כתוב ואלוהים ניסה את אברהם ואת יצחק. ותרץ המערם על שייך על פי דברי חז"ל הידועים שמובאים ברש"י, ויהי אחרי הדברים האלה ואלוהים נישא את אברהם. מה זה הדברים האלה? אומר רש"י, אחרי דבריו של ישמעאל, שהיה מתפאר על יצחק שמל בן י"ג שנה ולא מיכה, אמר לו יצחק, בעבר אחד אתה מיראני, אילו אמר לי הקדוש ברוך הוא זבח עצמך לפניי, לא הייתי מעכב. הוא שמע את הפירוש הזה, את התירוץ הזה, בשם הרשב"א. והוא דוחה. כלומר, מה הפירוש הזה אומר? אין צור לנסות את יצחק אבינו. זה בכיס. הרי הוא כבר לפני כן אמר שהוא מוכן. אז איפה יש פה ניסיון? הוא דוחה. למה? כי גם אברהם היה מוכן לפני כן. איך אתה יודע? אותם חז"ל, אותו רש"י. ויש מרבותינו אומרים, סנהדרין פתט אחר דבריו של שטן, שהיה מקטריג ואומר, מכל סעודה שעשה אברהם, לא הקריב לפניך פר אחד או עיל אחד. אמר לו, כלום עשה אלא בשביל בנו. אם הייתי אומר לו, זבח אותו לפניי, לא היה מעכב. אז אם כן, אין צורך גם בניסיון של אברהם אבינו. כי כבר מראש, השם יודע. זה יותר. יצחק אמר לישמעאל, אני הייתי מקריב את עצמי, אבל אולי אדם אומר, זה רק אדם, אבל אברהם אבינו, השם אמר שהוא היה זובח את בנו, אז השם יודע. ולכן, לפי תירוץ הרשב"א על יצחק, שידוע מראש, גם אברהם היה יודע מראש. מתרץ המערם על שייך, שאברהם ויצחק היו שונים. לכן אומרים אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב. זה אותו אלוהים, אבל עבודה אחרת. חסד לאברהם, תיתן חסד. יצחק, דין, פחד יצחק.
אברהם אבינו כולו חסד, מתפלל על אנשי סדום, רשעים או רושעים, לזכותם. אבל יצחק אבינו מידת הדין. יקוב הדין את ההר. השם היה אומר ליצחק, מה אתה אומר על סדום? חטאו, ימותו. מידת הדין. והיה אומר ליצחק אבינו, אתה צריך למות? מידת הדין, אני הולך למות. אם זה הדין, זה גזירה אלוקית, אני הולך על זה. אז זה לא ניסיון, כי זה האופי שלו. אז, אבל אברהם אבינו הוא חסד, ואתה מבקש מאברהם אבינו לעשות דבר כזה נורא, הפך, הפך, גמור מהחסד, לשחוט את בנו. זה ניסיון. ניסיון, זה כאשר אדם צריך לעשות דבר בניגוד לטבע שלו. איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. רמב"ם שמונה פרקים פרק ד', הכובש את יצרו, הכובש את טבעו. מה שנקרא אצל בעלי המוסר, שבירת המידות. לכן אברהם אבינו, זה היה ניסיון עצום. ליצחק, לא ניסיון. זה מידת הדין. אותו דבר, תראה את סגרה. בכל אליהו. פירושו על התורה. קודם הוא מתחיל עם הפרשה בהתחלה, ברית מילה. וירא אליו אברהם ואלוני ממרא. מה אכפת לי איפה השם נראה אליו? אם זה באלוני ממרא או מקום אחר. וירא השם אל אברהם, רש"י, הוא שנתן לו עצה על המילה. לפיכך נגלה עליו בחלקו. מה זאת אומרת הוא נתן עצה? טוב, זה במדרש. הוא שאל הנר אשכול וממרא. הנר אשכול אמרו לו, אל תמול. וממרא אמר, תמול. הוא מל. אז יש זכות לממרא. לכן, וירא אליו אברהם, וירא אליו השם, בלוני ממרא. קושיה. אברהם התייעץ עם למול או לא? השם אמר לו למול, למול, מה הוא מתייעץ? תשובה אומר הגר"א. כל עניינו של אברהם אבינו עלי אדמות לא היה אישי פרטי, אלא לקרב את כל המין האנושי תחת כנפי השכינה. נוח, צדיק גדול, הציל את עצמו. אברהם אבינו, כל המין האנושי הולך וקורא בשם השם. ומה הוא היה אומר? איך היה משכנע אותם? היה אומר להם, תראו חבר'ה, עבודה זרה זה הכבדה, זה רע, זה סבל נורא, עבודה זרה. עבודת השם זה נעים. כמובן, גם אם עבודה זרה הייתה נעימה, ועבודת השם הייתה קשה, היינו עושים. אבל זה מה שהם מבינים. זה נחמד, עבודת השם. עבודה זרה זה קשה. עבודה זרה, עבודת המולך בארץ כנען,
רוצה לקחת את בנו, לזרוק אותו לאש. אכזרי. אכזרי מאוד. ולכן, ואצלנו זה לא ככה, זה נעים, זה נחמד. מורה נבוכים, ג' מ' ז', אני חושב, מ' ו' ז', התורה באה להקל על האדם, לעשות נעים לאדם, להמעיט טרחים לאדם. עבודה זרה צריך לשרוף קורבן את הבן שלו. בתורה, יונה, זה לא יקר, וגם אם זה יקר, חופן קמח. כך היה אברהם אבינו משכנע אנשים. צריך לדבר אל אנשים כפי מה שהם מבינים. אתה לא יכול לומר לאתאיסט, שמאלני, שמור שבת, מחלל שבת מות יומת, יגיד לך מוטטה ועזוב אותי. אמרתי, שמע, בקניון, פתוח בשבת, אתה מטייל עם אשתך, קונה דברים, אבל הבחורה המסכנה, שעובדת שם, אין לה שבת. זה סוציאליזם זה? זה שמאלניות זה? נכון, נכון, נכון. לא חשבתי על זה, לא חשבתי. צריך לדבר כל דבר. בשפה שלו, היה מסביר. עבודה זרה זה קשה, זה תביעות, אכזריות. בתורה זה נעים. מה צריך בתורה? שבע מצוות בני נוח, נו. להאמין בשם, נו. לא להאמין עבודה זרה, נו. לא לרצוח, נכון? יפה לא לרצוח. לא לגנוב, לא לנוב. לא תענה ברך את שקר. לא, לא, וכן הלאה. זה נחמד. ופתאום הוא צריך לעשות ברית מילה. לקחת תינוק מסכן וחותכים. הוא בוכה. גמרנו. כל החינוך שלו נהרס. כל ההסברה שלו נופלת בפח. לכן התלבט אברהם אבינו. זה נכון שאם אני אעשה ברית מילה, אני אהיה שלם. מצווה. זכות. תמים. תלך לפניו, יהיה תמים. אבל אני אפסיד לכל המין האנושי. מה עדיף? כל המין האנושי או אני? אמרו לו, ענר אשכול, כל המין האנושי עדיף, אל תמול. אתה תפסיד, המין האנושי ירוויח. ממרי אמר לו, לא, לא, לא. הסברה שלהם היא סברה מעניינת, אבל גם ריבונו של עולם חשב על זה, אוקיי? נכון, הוא חשב על זה. טוב, אמר אברהם אבינו, אני הולך. בתמימות, לא מתחכן, ואני עושה ברית מילה. אותו דבר, עקדת יצחק, אומר הגר"א. בגמרא סנהדרין, פ"ט, במדרש, כשהוא הלך, פגע בו השטן ואמר לו, הנסה דבר אליך כושל יקימון מילך
וברכיים קורות תאמץ, כי אתה תבוא אליך ותהילה, תיגע עדיך ותבהל. אמר לו אברהם אבינו, אף על פי כן. מה אמר השטן? אמר לו, תראה, מה אתה עושה כל היום? כושל, יקימון מילך. המילים שלך מקימים כושל. כושל בעבודה זרה. אתה מרים אותו. וברכיים קורעות, תאמץ. הוא קורע על הברכיים לעבודה זרה. תאמץ אותו. מחזק אותו. לצאת מזה. עכשיו, מה יקרה? אתה תבוא אליך ותהילה. עכשיו יבוא אליך, אתה תהיה לאה, סחוט, עייף, לא תוכל. הלא תיגע עדיך ותיבהל. לא תוכל כבר לומר כלום לאנשים. כי אתה אומר, התורה זה נחמד. זה לא להקריב בני אדם. אז זה לא להקריב בני אדם, למה אתה מקריב את מנך? זה כבר קטסטרופה עולמית. מילה ברית מילה, ניתוח קטן, חצי דקה, אחד, סופר צרפתי, מונטיין, אומר, הייתי בברית מילה של היהודים. התינוק, לבוש לבן, עם כובע לבן, ובא המוהל, מחזיק את הסכין, ובזריזות של שנייה, חותך, והתינוק פורץ בבכי. אבל חיי ראשי, הוא אומר, אצלנו הקתולים, כשמטבילים אותו כשהוא נולד, במים קרים, וזורקים עליו מים קרים, הוא בוכה יותר. אני אף פעם לא ראיתי איך מטבילים תינוק, אבל ראיתי תינוק בוכה סמון, סבון עיניים אמבטיה, יותר מברית מילה. בסדר? בסדר, נו. לא. לא להגזים. אבל עקדת יצרה, הכל הלך. זה ניסיון. אמר לשטן, אף על פי כן, מילה אחת, אף על פי כן. אמר לו השטן, כלומר, אתה תפסיד את הכל. אמר לו השטן, לא דיבר השם בך, אחי שמעת נקי עבד, וישרים נחרדו, נחרדו. הלא השם אמר לך את זה, זה לא יכול להיות, אתה הוזה. אמר לו אברהם, אינני מתיירא מזה, כי בתמימות אני הולך, ואינני מהרהר חס וחלילה אחר הציווי של הבורא יתברך. זה לא הזיה, זה השם. רמב"ם מורה נבוכים, עקדת יצחק. זה הוכחה עד איפה צריך מסירות נפש לשם, ידוע. זה הוכחה שהנבואה אמת. כי אם היה לאברהם אבינו ספק, ספק הכי קטן, שהוא הוזה, הוא לא היה לוקח את המאכל. אלא היה בטוח 100%, מיליון אחוז שהשם מדבר. אם כן, עקדת יצחק, זה הניסיון הנורא. זה לא שהוא מפסיד את יצחק. הוא מפסיד את כל המין האנושי. שהוא מלמד אותו חסד. המשך. דברי הגר"א. עתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה. וקודם הוא השם לא ידע. הרי היה צדיק. קודם לכן. אז הוא אומר, שלמות האדם ניכרת כאשר הוא מקבל
פקודות מכיוונים הפוכים. הוא מקיים שניהם. פקודות של רחמים ופקודות של אכזריות. כי אם הוא מקבל רק פקודות של רחמים והוא מקיים, אולי זה לא אומר כלום, אלא יש לו אופי של רחמן. ואם הוא מקבל פקודות של אכזריות והוא מקיים, זה לא אומר כלום, אולי הוא אכזרי. אבל אם הוא מקבל פקודות, גם של רחמנות, גם של אכזריות, זה עבודת השם. כי בין כך ובין כך, פקודה אחת, הוא צריך לשבור את טיבו. למשל, יש שתי מצוות בתורה שכתוב, למען יאריכון ימיך, כיבוד אביהם ושילוח הקן. כיבוד אביהם זה רחמנות. ההורים גידלו אותך, אז אתה מכבד אותם, איזה יחס נחמד וטוב, רחמים וכו'. שילוח הקן, אתה הולך, זורק את האם, לוקח את הבנים. אכזרי. למה אתה לוקח? יש פירושים אחרים כידוע על שילוח הקן. אבל ככה הוא מסביר. אתה אכזרי. מסכנה האם. ניתה בירושלמי, שלפעמים האם מרוב צער הולכת וטובעת במים. ולכן אברהם אבינו מידתו מידת החסד והרחמים מכניס אורחים גומל חסדים, אבל אכזריות זה לא הוא. התפלל על סדום. ועכשיו אתה מבקש ממנו לשחוט את בנו? זה ההפך מטבעו. לגמרי. יש מצוות להיות אכזרי. חייל? כן. אש. אבל האויב אולי הוא חמוד. אש. אין עכשיו אויב חמוד, לא חמוד. לא, אני מכיר אותו במקרה, הוא שכן מ... אש. זה מלחמה. אתה צריך להיות אכזרי. בספר מאמרי אריה, אגדות רבה בר חנה, הקרוקטה, הצפרדע, שלוש מדרגות של אכזריות. להתאכזר כלפי עצמו, נהרג על קידוש השם. להתאכזר כלפי גויים, מלחמה. להתאכזר כלפי יהודים, מות יומת. אבל חייבים להיות אכזרים. זה עבודת השם. ראיתי צפרדע, שהיה גדול, כמו כל העיר הגרוניה. וכמה גדולה היה העיר הגרוניה? 60 בתים. זה צפרדע גדול. בא נחש, בלה את הצפרדע. זה נחש רציני. בא עורב, בלה את הנחש. זה עורב מארץ העורבים. עלה העורב על העץ, וישב לו על ענף. אמר, רבה בר חנה, חזק העץ שלא נשבר. אם היו מספרים לי סיפור כזה, ולא הייתי רואה במו עיניי, לא הייתי מאמין. אמר הרב קוק זה משל. צפרדע הוא אכזרי. נחש הוא אכזרי. צפרדע אכזרי כלפי עצמו. מכת צפרדע. ובאו במשערותיך ובתנוריך. מה זה משערה? בצק. כשהבצק מוכן, באיזה מצב התנור? דולק. אתה לא יכול לעשות בצק, אחר כך להתחיל לחמם את התנור, הבצק כבר יהיה קשה. מדליקים את התנור, עושים את הבצק. כלומר, הצפרדעים נכנסו לתוך התנור הבוער.
משם אומרת הגמרא, חנניה, מישאל ועזריה, למדו מסירות הנפש, מקל וחומר. מה? צפרדע שאינו מצווה על קידוש השם. בכל זאת נכנס לאש. אנחנו לא מצווים, מקל וחומר. והנחש הוא אכזרי כלפי אחרים. הורג, הורג, הורג. אויבים. והעורב הוא אכזרי כלפי בניו. קבוצותיו טלטלים שחורות כעורב. זה אכזרי, זה אכזרי, זה אכזרי. אבל כל זה על העץ, עץ החיים. אני לא הייתי מאמין שהאכזריות הזאת וזאת וזאת יש לה מקום בעבודת השם. אבל לפעמים צריך. אבל אברהם אבין הוא לא אכזרי. אתה מבקש ממנו להיות אכזרי. זה ניסיון. קודם הוא אמר, זה ניסיון. כי הוא מפסיד את כל ההשפעה על המין האנושי. כלומר, הוא מפסיד את כל החסד של המין האנושי. פה הוא אומר, הוא מפסיד את כל הרחמנות שלו. אבל הוא עשה. אבל יצחק, שהוא מידת הדין, מידת הדין לפעמים צריך להיות אכזרי, זה לא ניסיון עברו. עד כאן דברי הגר"א, וכל אליהו, פרשת וירא. לא ידעו אם הגר"א כתב בעצמו, תלמידיו כתבו, לא משנה. כי הגר"א היה כותב קצר, ופה זה כתוב קצת ארוך, לא משנה. אנחנו לא יודעים כל דברי הגר"א, אם הוא כתב או תלמידיו כתבו, לא כל דבר כזה. מה זה משנה? שיחות הגר"א ערך תלמיד. הוסיף מקורות. טוב, בקיצור. עד כאן דברי המהר"א מלשר ודברי הגר"א. חתם סופר. שם. תורת משה. שם. שהשם ניסה את אברהם. זה לא רק את אברהם. אברהם הוא לא איש פרטי. הוא איש כללי. אב המון גויים. ושכה לגוי גדול, ונברכו בך. אז הניסיון של אברהם אבינו, זה ניסיון לכל עם ישראל. כל עם ישראל היה בתוך אברהם אבינו. בניסיון הזה, וכל עם ישראל, לאורך הדורות, עמד בניסיון של עקדת יצחק. כי לנסות האומה הקדושה עתידה לצאת אמנו. בתחילה ניסה הקדוש ברוך הוא את אבותינו, והתהלכו מגוי אל גוי, וכולו וכולו. והם שורש לבניהם, שסובלים זה אחר אשר היו למעלות עליון על כל גויי הארץ. 2000 שנות שבי וביזה הרג ובדון, סובלים. כל האומה. גנוזה באברהם אבינו, גם יצחק גנוז באברהם אבינו. כשהשם ניסה את אברהם, הוא ניסה את אברהם, את יצחק ואת יעקב ואת כל הדורות. מכירים? חנה ושבעה בניה. הבן הראשון, הבן השני, הבן השלישי, הבן השביעי. אמרה לבן השביעי, כשתבוא לשמיים, תגיד לאברהם אבינו, אתה הקרבת מזבח אחד, אני שבע. קושיה. מה, זה תחרות, אברהם אבינו? לא! תגיד לאברהם אבינו שאנחנו תלמידיו הנאמנים. תגיד לו שלמדנו, הבנו, ואנחנו הולכים בדרכו. אגב, יש קושיה.
בגמרא כתוב של עתיד לבוא. פסחים. השם אומר לאברהם אבינו, זה סוף ההיסטוריה. וזה לא פסחים. זה שבת. ובניך חטוף. אי אפשר לגאול אותם. לא עשו תשובה. אמר אברהם אבינו, החליפם באומה אחרת. מה, איך הוא אומר דברים כאלה נוראים ואיומים? איים ואין היה ומסביר. אמר לי יעקב אבינו, בנו רעיון, החליפם באומה אחרת. אמר יצחק אבינו, רגע, רגע. כמה אדם חי? 70 שנה. עד גיל 20 צעיר? 50. חצי זמן, הוא לא עושה עבירות. ישן, אוכל. 25. אני לוקח על עצמי 12 וחצי, אתה 12 וחצי. ואם אתה לא רוצה לקחת 12 וחצי, אני לוקח את הכל. כי אני הקרבתי את עצמי על המזבח. עד כאן. המדרש. מה תוכן המדרש הזה? עמוק. עיין שם בין היה. אבל הקושה היא אחרת. למה לעתיד לבוא? למה יצחק אבינו לא בא וטען את זה בחורבן בית ראשון? שנהרגו 3 מיליון אנשים? וחורבן נורא ביום? ולמה הוא לא טען את זה בבית שני? למה הוא לא טען אלה בבית אלה עכשיו? ככה שואל האדמו"ר מפיאצצנה. הרב קלמן קלמיש שפירא, קלונימוס, קלמן קלמיש קלונימוס שפירא, האדמו"ר מפיאצצנה בספר אש קודש. הוא היה בגטו ורשה, בהפגזה הראשונה, כל המשפחה שלו נספתה, רק הוא נשאר. אמר, אני כבר הפסדתי את המלחמה. ובשבת היה אומר דברי תורה, מוצאי שבת רושם, שם הכל באיזה כד חלב, וזה נקבר תחת החורבות. אחרי הרבה שנים, הפולנים חפרו, מצאו את הכד, כתב יד ספר אש קודש. הדפיסו, אפשר לקרוא. הכל, הרבה על השואה, לחזק. הוא שואל את השאלה הזאת. למה? איפה היה יצחק אבינו בית ראשון, בית שני, בית שני? הוא מתרץ. כי יצחק אבינו לא הקריב את עצמו על המזבח. היה מוכן, אבל בפועל הוא לא הקריב את עצמו. הוא לא הקריב את עצמו. הוא אומר, עכשיו בשואה, הרבה יהודים נרצחו, אבל הם לא שאלו אותם. לא אמרו להם, או שאתה עובד עבודה זרה או שנערו אותך. או שתהפך לגרמני, נהרוג אותך. לא שאלו שאלות, הרגו. כלומר, יצחק אבינו, זה רצון בלי מעשה. השם ביטל את המעשה. השואה זה מעשה בלי רצון. רצון בלי מעשה. חסר, המעשה. אמנם הוא מוכן, אבל לא עושה. ומעשה בלי רצון. אמנם היה מעשה, אבל לא רצון. אומר אדמו"ר מפיאצצנה, הרצון של יצחק אבינו בלי מעשה, הוא נדבק על המעשה בלי רצון של השואה. כלומר, השואה זה לא דומה לעקדת יצחק, מעין עקדת יצחק, כמו עקדת יצחק, כמו שבלועזית קוראים לשואה הולוקוסט, כלומר עקדה. זה עקדת יצחק. עכשיו בשואה יצחק נעקד. הרצון של יצחק בא לידי ביטוי בשואה. הרצון של יצחק משלים ונדבק עם השואה. דברים נוראים, הוא כותב שם. אם כן, תירוץ החתם סופר.
אתה שואל למה אלוהים ניסה את אברהם ולא יצחק ויעקב? ניסה את כולם. הכוחות הפנימיים, הגנוזים, באברהם אבינו, הם זורמים ביצחק ויעקב ובכל האומה עד השואה. וחנה וכו'. תירוץ שלישי. רבי יוסף, ברב צבי דוקס, בעל ספר בית יוסף להבה, נולד בפרסבורג תף קוף נון בית, יותר מ-200 שנה. תלמידו של המהר"ם בנט. המהר"ם בנט, רבו של החתם סופר. זאת אומרת, זה מקביל. רב בפרסבורג אומר דבר כזה. יותר נוח לעשות דבר שתלוי בו, מאשר שתלוי באחרים. אתה מוכן לתת לי 100 שקל? כך. אתה מוכן לקחת ממנו 100 שקל? לא יודע אם הוא רוצה. אתה מוכן להקריב את עצמך? אין בעיה. אתה מוכן להקריב את בנך? הוא לא שלי. הוא לא רכוש שלי. אני לא יכול להקריב אותו. אולי הוא לא ירצה. אולי הוא לא מסכים. זה קשה. אני מוכן להקריב את עצמי. לא אותו. יש סיפור בשואה. יהודים עבדו בבתי חרושת, משהו של הנאצים. לא נשלחו למחנה השמדה. לא הוא ולא אשתו, או אמו, או ביתו, או אחותו. היה צריך לרשום שם של מישהו. אבל הוא, היהודי הזה, יש לו גם אישה וגם אמא. הביא את הפתק לאמא. הוא אומר, אמא, מי לרשום? את אשתי או את אמי? את גידלת אותי. את נתת לי את הכל בחיים. כל דבר בחיים עשיתי מה שאמרתי. מי לרשום? את או אשתי? לקחה חומש, הראתה לו. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו. נכון. מסירות נפש של עצמו. אבל מסירות נפש של אחרים, זה יותר קשה. רבותיי, אומר הקצין, יש לנו משימה. מי שהולך למשימה לא חוזר. לא חוזר. אני הולך. אני רק לוקח מתנדבים. אני צריך 8 מתנדבים. מי שרוצה ירים אצבע. 30 ירים אצבע. אבל לומר לחייל, אתה הולך? זה קל, זה קשה. נחליט בשבילו. בשביל מישהו אחר. יצחק אבינו, הוא מוכן להקריב את עצמו. אבל להקריב מישהו אחר? כמובן, זה לא יועיל שאברהם אבינו יגיד, אני הולך במקומו. לא ביקשו אותך. הקדוש ברוך הוא יודע על האפשרות הזאת. הוא אמר לו. ואולי יצחק לא ירצה? ואולי יצחק יחשוב שאני מטורף. אומר, הבית יוסף להבה, הרי אני יודע שאני לא מטורף. השם דיבר אליי. אבל יצחק, השם לא דיבר אליו. הוא לא ידע מה הולך בכלל. באמצע הדרך, השאל, היה עשה לעולה? עשה לעולה בני? הבנתי.
אולי יצחק לא ירצה? אז מה אני אעשה? זה ניסיון גדול. לא להקריב את עצמו, אלא להקריב מישהו אחר. קצין אומר, חייל, אתה הולך? אני לא הולך. אסור לי ללכת. פקודה מהרמטכ"ל, לא ללכת. אבל אני פוקד עליך ללכת. זה קשה. זה דוד. גיבורי דוד אמרו לו, אתה לא יוצא יותר לקרב. ישבי בנוב, שמואל בית כפלת, כמעט הרג אותו. אתה יושב בחמל ולא יוצא מהחמל. אם אתה נהרג, הכל אבוד. יוצאים לקרב, כל האויב עליך. אני לא יצא לקרב. חבריי יצאו ואני לא. שב, אמרו לו גיבורי דוד. אנחנו יודעים מה זה גיבורים, יודעים הכל. אתה לא יוצא. אני לא יצא ויש לך אחרים, כן. זה לא מוסרי. זה בסדר, בסדר. מספיק פעמים הלכת ראשון. אתה יכול לשבת. בחמל, זה בסדר. קשה לשלוח אחרים. יותר מאשר את עצמו. שוט. הלכות קטנות לרבי משה חגיז. המלך הרשע דן אדם למוות, הלוך עוול בכפו. טוב, באו המשטרה לקחת אותו. חברו הטוב עקף אותו, אמר למשטרה, מי אתם מחפשים? פלוני זה אני. לקחו אותו, הוציא אותו להורג. הוציא את עצמו להורג בשביל חברו. שאלו, מי יותר גדול? הוא שהוצא להורג בשביל חברו? או חברו שנשאר בחיים? הוא לא רצה לענות. לחצו עליו, אמר. הוא הלך לעולם הבא כדי להציל את חברו והשאיר את חברו אוכל את עצמו בחיים על זה שהוא מת בשבילו? זה התנהגות זאת? שאלות קשות של צדיקים. תשובות קשות של צדיקים. יש בספר, שכחתי שמו, רבי אלכסנדר זיסקין מאורודנקה, בעל ספר יסוד ושורש העבודה. אורודנקה, אורודנה, אותו דבר. תפסו יהודי חף מפשע, דנו אותו למוות. הוא הלך למלך פולניה, המלך פוניאטובסקי. אמר, הוא לא עשה כלום. המלך פוניאטובסקי אדם ישר. אמר, אני יודע. אני לא יכול לעשות שום דבר. הכנסייה חזקה ממני. אבל אני מוכן לעשות משהו. אם הוא יתנצר, יסדר לו חנינה. הבין רבי אלכסנדר זיסקין מרודנקה, ספר מוסר חשוב מאוד, יסוד ושורש העבודה. ראוי לקרוא אותו מראש הסוף. זה ספר לפני הבעל שם טוב. החסידים אמרו, זה חסידות בשביל מתנגדים. זאת אומרת, התוכן הוא של חסידות, אבל מנוסח. אמר שעכשיו יופעל עליו לחץ. התחיל להשתחל לבית הסוהר. אמר, יש לך מזל. הלוואי הייתי במקומך. מחר אתה תשרף על קידוש השם. הלוואי יכולתי להיות במקומך. אבל לא יתנו לי. עכשיו זכור. מה כתוב בתורה? אני נותן לפניך.